Nachon, nachon, Leute bisdom, kisdom zeolam kayon, um mir Hamalekam ebolam, hamalek hamuwan bne adam, haishal al palm mi, ane האם לא די לי בכך שהיה שלי ובכך שציפורים מתעופפות? להבין שלכל יש גבול, והגבול בא עם תגמול, חשיכה סופית בהחלט. לאדם הכותב בעת. כעת, כשהציפורים כבר לא מתעופפות, בלילה, לא לא הוא נותר לבדו, עם עצמו, ולפעמים, גם לא זה, והוא משלים בהחלט עם גורלו, שאפשר לו אם מה כן, ומה שציווה עליו לא.